המלך יצא אל הדרך, לקח איתו תקווה, גם ריח של ים. תודה. בוא, דינקה. איפה אמרתי לך לעמוד? בכיכר. איזה כיכר? בכיכר ליד הפסל. אבל היו שם אנשים, חשבתי שאני אמורה להרוויח כסף. את אמורה לעשות מה שאומרים לך לעשות. ומה פסח הסביר לך לעשות עם הכסף שאת מרוויחה? קודש למעון. קודש למעון! למעון! ולא קודש לאיזה הומלסית מסריחה שבאה להתאו איזה על חשבוני. מה את זה תביני? פסח בית הלוי לא קורע את התחת בשביל שאתם תלכו ותיתנו צדקה ברחוב. ועוד פעם אחת את חורגת מהנהלים. אני לא מטפל בך יותר. את התענוג הזה אני משאיר לפסח.